הכל זה טוב. איי, אני לא מבין. אז מה אם אתה לא מבין? שואל אותך שאלה, אחד לא מבין, אחד בא לרופא. שלום אדוני, שלום. קוראים לי הגרון. לא יכול לבלוע. אני בולע ככה, ושורף בפנים כמו להבות, יש לי בפנים לביור. פותחת פה, מביא לך מקל של טוריה, תגיד, ככה חסים לך את המקל, עוד מדרק חסר שישחט אותך. גרון אדום תה. בסדר? שקידים. שלא מצאת גם תמרים בפנים. היה מושלם. מה עכשיו? נותנת רצפט. מביא לך רצפט? אנטיביוטיק. סלח לי נשמה, סלח לי, סלח לי, סלח לי, שנייה אחת, אני לא מבין. קודם תסביר לי איך זה עובד, רק אחרי זה, אם אני לא מבין איך זה עובד, אני לא לוקח. איך אנטיביוטיקה עובדת? מסתובבת בחוץ. תגיד לי מה אתה מבלבל את המוח, אני לומד שנים עוד להיות רופא, למדתי, אני אסביר לך עכשיו מה אנטיביוטיקה, קח את הכדור, עוף מפה, אתה סומך עליי שאני רופא, אז תשמע מה אני אומר, לא רוצה עוף מפה. אדוני, אתה עושה ניתוח, תגיד לי איפה אתה פותח בדיוק, איך אתה נכנס, באיזה צומת אתה פונה, אתה מפעיל וינקר לפני זה? צא החוצה, צא החוצה, צא, לך מותק, לך, לך שינתחו אותך שם, אתה יודע איפה? אצל הקצבייה, תגיד לו שיפתח אותך שם. פה אתה בוא. אתה לא נותן בי אמון? לך הביתה. אתה יודע איך כדור עובד? אבל אתה לוקח, אתה לא יודע. מה אתה לוקח אקמול? תגיד לי, אתה יודע מה יש בפנים? אולי תמות מזה, אולי שם לך בפנים רע על עכברי. מה אתה יודע מה יש בפנים? הקרה לך, זה רופא? או, אתה סומך. אז גם שאתה לא מבין, אתה עושה. אתם יודעים כמה סוגי כדורים יש? בלי סוף. מה אתה לוקח? מה זה? מה קרה לך? זה רופא? זה משרד הבריאות. אך שלי, משרד הבריאות דואג שתהיה חולה, אתגלה לאף אחד. משרד הבריאות מאשר מלא מאכלים שאני לא יודע איך אפשר לאשר אותם, לאכול אותם בכלל. הכל רעל. וזה לא יעבור, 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 הכל בסדר. למה? מי זה משרד הבריאות? מה באמת אכפת לו? זה לא עובד, זה לא זה.